נתונה שמה סדרה של איברים שנתון שהם איברים בסדרה הנדסית. כלומר, ידוע ש-A2 חלקי 1 זה Q, או באופן כללי ש-AN חלקי N מינוס 1 זה מה? Q, זה נתון. מרכיבים סדרה שמורכבת מלוג על בסיס 10 של A1 ועוד לוג על בסיס 10 של A2 וכך הלאה עד לוג על בסיס 10 של AN. אנחנו רוצים שם לסחוק את זה ולהראות שזה יוצא אין מחצית לוג של מכפלת A1 ב... טוב. כמובן שצריך פה להגיד משהו שיש פה תחום הגדרה של התרגיל, שהאיברים כמובן מה חייבים להיות? חיובים. לא כזה. רשום. רשום. אני לוקח את לוג AN ואני מחלק, סליחה, לא מחלק, אני מחסיר את לוג של N מינוס 1. לא מחלק את הארגומנטים, אבל את הלוגים אני מחסיר. מה אני מקבל סך הכל לוג? של AN חלקי מה? AN מינוס 1. שיש לי פה בעצם לוג של Q. Q קבוע. לוג על בסיס 10 של קבוע זה קבוע. מסקנה, סדרה שמולי, סדרה חשבונית. טוב, איך רוצים סכום של סדרה חשבונית? n חלקי 2 איבר פתיחה ועוד מה? איבר סיום. מה זה? זה כאילו כלום, אה? טוב, למה? הראיתי שההפרש קבוע. הם הנדסית, וכשאתה שם להם לוגים, הם פתאום הופכים להיות מה? חשבונים. נוכחנו, לא... זאת לא המצאתי. מה שיצא, כן. יש דרך אחרת? יכול להיות. לא ניסיתי. כן, אתה יכול לעשות אינדוקציה, אני מאמין. תבדוק שזה נכון. אוקיי, עשינו שלושה תרגילים, אני מעלה פה שלושה תרגילים נוספים.
באלכסון? כן, בדיוק, זה התרגיל של ההזזה באלכסון. מכפילים ב-Q, דוחפים אותו טיפה הצידה ו... אז מכסים. טוב, יש פה סכימה של סדרה חשבונית שכופלת סדרה הנדסית. מה עושים? מכפילים פי? Q. ומזיזים. אז בואו נבצע. זה יהיה 1 כפול 2 בריבוע. זה יהיה 2 כפול 2 בשלישית. זה יהיה 3 כפול 2 ברביעית. זה יהיה n כפול 2 ב-n ועוד 1, וזה יהיה 2s. וזה שיבוא מפה, יהיה סך הכל n מינוס 1 כפול 2 ב-n. כלומר, כל אחד מהם נסע קצת הצידה. זהו, קודם כל, זאת השורה שכותבים. עשינו את זה המון פעמים, כמובן אם בן אדם לא עשה את זה עם עצמו לבד בבית, בחדר, אז הוא לא ידע. אמרתי לכם בדברים האלה, מה שלא תעשו שוב פעם, לעולם לא תדעו. עד שלא תפעילו את עצמכם בעשייה לבד, אני מייצר את העבודה. בואו נחסיר. נקבל 1 כפול 2. ועוד 1 כפול 2 בריבוע. ועוד 1 כפול 2 בשביעית. ועוד 1 כפול 2 ברביעית. ועוד 1 כפול 2 ב-n. מינוס n כפול 2 ב-n ועוד 1. וכל זה שווה ל... מינוס s. מינוס s. אם נפתח את העיניים שלנו, פה מסתתרת לה סדרה הנדסית, עם n איברים, נכון? אז 2, 2 ב-n מינוס 1, 2 מינוס 1, מינוס n פערים, 2 ב-n פלוס 1, וכל זה שווה למינוס של... זה נופל. 2 ב-n ועוד 1
2, מינוס n פעמים 2 ב, n ועוד 1, וכל זה שווה למינוס של 2 ב, n ועוד 1, 1 מינוס n, מינוס 2 שווה למינוס של s, אז s שווה 2 ב, n ועוד 1, n מינוס 1, פלוס 2. כמובן שמי שרוצה יכול לבדוק, אני כרגע לא רוצה, חבל על זה. אבל אני יכול לבדוק, להציב s1, להציב s2, s1 אמור כמה להחזיר לי 2, ופה יש עוד 8 אמור להחזיר לי 10, ואני יכול להציב גם 3 ולראות כמה יוצא, אבל מיותר ואני לא עושה. אז זה היה 1, 7, 1, 4, א', עכשיו תעשו את ב', קדימה. ועוד פעם אני אומר, אם לא תעשו את זה לבד, ביוזמתכם, ותמיד תהנהנו בכיתה על מה שאני עושה, תגידו וואלה איזה יופי, זה לא יש לך. לפעמים לוקח שנה שלמה לשכנע אתכם, ואז זה קצת מאוחר מדי. תעשו, ב', קדימה. כן, האמצעי שווה למכפלת אלה שנמצאים בזה. האמצעי בריבוע שווה, סדרה נסית. סדרה שמונית זה פעמיים האמצעי, שווה מי שווה לי אמצע. שם זה הנסית אמרו, נכון? יש גם את זה. לא יודע, לא קראתי אותו. אם יש לי לוג בריבוע אלה? לא? שלוש לוג בריבוע של וואי. אני יכול להכניס את השלוש פעמיים. שלושה איברים בסדרה הנדסית, נכון? ושלושה איברים עוקבים בסדרה החשבונית, אנחנו יודעים לנצל פה את הדברים, נכון? מה, איך אנחנו מנצלים? זה בריבוע שווה למכפלה של החברים האלה. כמובן שיש לנו פה תחום הגדרה, x שונה מ פלוס מינוס 1, ואחרי הצמצום פה אני יודע ש-y או שווה ל-2 או מה? כמובן שגם פה יש לנו תחומי הגדרה, אוקיי, ה-y בשלישית הזה, מה חייב להיות חיובי, האם אני צודק, וגם ה-y שם חייב להיות חיובי, ולכן המינוס 2, מה קורה לו? יורד. מסכים איתי? אוקיי.
תחומי הגדרה נוספים, למשל, זה ש-X ועוד 3 חייב להיות חיובי, ו-X פלוס 3 חייב להיות מה? שונה מ-1, וכמובן ש-X ברביעית פחות 5X בריבוע ועוד 8, גם כן חייב להיות חיובי, אבל זה תמיד חיובי, כי הדלתא שם מה? שלילית. X ברביעית פחות 5X בריבוע ועוד 8 צריך להיות חיובי, אבל פה הדלתא שלילית, ולכן זה קולי. ופה אני מקבל עוד ש-X חייב להיות גדול מ-מינוס 3, ו-X חייב להיות שונה מ-מינוס 2. כלומר, אם אני מסכם את תחומי ההגדרה שלי, X שלי גדול מ-מינוס 3, שונה מ-מינוס 2, שונה מ-1 ושונה מ-מינוס 2. נראה לי שכן. יש עוד משהו? תבדוק. פספסתי איזה משהו. בוא נראה שנייה. לא יודע, אני גם בודק. נגעתי נראה לי בכולם, נכון? ולגבי ה-Y הוא חייב להיות חיובי. בגלל זה פסלתי. ו-Y חייב להיות חיובי. איך אני יכול לדעת לי ראשון? איך? מי האיבר הקודם? זה לא משנה. שלושה איברים, אז זה לא משנה. לא, האם אני מורד ב-Q, אני צריך לדעת. כאילו, אז יהיה או Q או 1 חלקי Q, כאילו, אתה אומר? אז עדיף ללכת על האמצעים. אז תלך על האמצעי לכם, אז לא, אבל אז עדיין צריך לדעת את מי אני מחלק ב-Q כדי להגיע אליי. אתה צודק, זה לא רשום שם, אני לא יודע, אבל אני לא חושב שאני צריך את זה. בסדר, אני לא חושב שאני צריך. בסדר, תבדקו אותי, אולי פספסתי את זה. טוב, עכשיו סדרה חשבונית. פעמיים האמצעי. שווה לסכום של הקיצוניים. האם אני צודק? פעמיים האמצע שווה לסכום של, נכון, סדרה חשבונית. אתה יודע מה שאני אומר? אתה מכיר את זה או לא? זה יוצא אותו דבר אם אני מעביר אגב. זה ברור שזה אותו. טוב. עכשיו, y ברביעית, אני יודע כמה זה שווה. כמה זה שווה y ברביעית? 16. למה? מה שאלת? עכשיו אני מוריד פה את השתיים. למה זה y ברביעית שווה? זאת הנדסית. למה אתה מוריד את השתיים? זה אחרי שבוע. רגע, שנייה, אתם פשוט קוטעים אותי ואז אני לא... אני אענה לך אחרי זה אני אוריד את השתיים, כן? הנדסית זה אומר שהאמצעי בריבוע שווה למכפלת הקיצוני. אוקיי. טוב. עכשיו פה אני מוריד את השתיים, אבל אל דאגה, אני שם פה מה? חצי. ואת החצי הזה אני מעלה לפה. מאיפה בא 16? וואי, יצא שתיים, חברים. אז שתיים ברביעית זה 16. עכשיו את השתיים העברתי אגף חצי. חצי עולה למעלה. 16 וחצי, כמה זה 16 וחצי? 4, נכון? אז אני מקבל לוג על בסיס x ועוד 3 של x ברביעית מינוס 5x בריבוע ועוד 8 שווה ללוג על בסיס x ועוד 3 של 4. אז אני כותב x ועוד 3 פחות 1 x ברביעית פחות 5x בריבוע ועוד 8 מינוס 4 שווה ל-0. זוכרים את השיטות שלנו או לא? אסור לנו לשכוח את הדברים האלה. אז x ועוד 2, שזה כמובן לא ייתכן כי x מה? שונה ממינוס 2, ופה אני מקבל x ברביעית פחות 5x בריבוע ועוד 4 שם x בריבוע מינוס 1, x בריבוע מינוס 4. עכשיו, x בריבוע מינוס 1 לא יכול להיות. פה אני מקבל או ש-x שווה ל-2, או ש-x שווה ל-מינוס 2 לא יכול להיות. אז אם נסכם, x שווה ל-2 וגם y שווה ל... אבל לא לשכוח שגם זה יכול לתת משהו. במקרה הזה כמובן לא, אבל
במקרה הזה זה שוויון, זה לא כזה משנה, אבל אם זה אי שוויון, אתה יודע שאתה צריך להיזהר, נכון? כן. סבבה, אם אתה יודע, אז נהדר. רגע, אבל ארז. כן. למה לא יכול להיות שוואי יש לי? היה שם במקור, לא עוד על בסיס X ועוד 3 של וואי, אתה רואה? כן, אה, בסדר. איך יש לי? בסדר, מסתדר לך? כן, לא, בסדר, אני יודע. יאללה, 1.72 תרגיל אחד, זוז! להסביר למה זו סדרה חשבונית, שזה הפואנטה של התרגיל, למה לא נהיה לעשות סדרה חשבונית. סדרה חשבונית הייתה, אני הוכחתי שזו סדרה חשבונית ומשם המשכתי.